היי, ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי. היום אני אראה לכם את הלוק הזה. מראה אייליינר מאושן, דרמטי. בנוסף, יש לנו הגרלה בערוץ, ואחת מכן תזכה באייליינר של סמשבוקס, האייליינר הזה שהשתמשתי בו ליצירת הלוק. כל מה שאת צריכה לעשות כדי להשתתף בהגרלה הוא: 1. להירשם לעמוד פייסבוק שלי, דיטי מסר, איפור בשיער, לתת בלייק. 2. להיכנס לעמוד אינסטגרם שלי ולעשות פולו, דיטי מסר. ו-3. לעשות סאבסקרייב לערוץ שלי, להירשם כמנוי. לכל מי שלא יודע, את צריכה להיכנס עם החשבון ג'ימייל שלך, רק אז את יכולה להירשם לערוץ, ולהגיב כאן בתגובה למטה איזושהי תגובה. אהבתי, מה אהבת, איזה סרטונים היית רוצה לראות בהמשך, אם למדת משהו חדש, אם יש לך איזושהי שאלה, כל שאלה שקשורה לאיפור, להגיב פה בתגובות. אז קדימה לסרטון, בואו נראה איך יצרתי את הלוק.